שלוש, שתיים, אחת, המראה. יותר דחופים על הראש. מישהו חרט נוסחאות שגורות על בנייני המצוינות בכימיה. מה? למחוק? מה, אתה מטורף? למה שאני אעשה דבר כזה? אני יודע, אני אתקשר לארבעת המופלאים שהצילו אותי מהיצור העילאי והמרושע הזה. הו, כוח טעון שלילית. Roses are red, my love. Violets are blue.
יש? מה? חימרת את כל היוניקר? בוא מיד לבנייני המצוינות. We dated through high school and when the big day came מתארך, מה? נערכת את עצמך בכל היגודיה? בוא מיד לבנייני המצוינות. Next to my name roses are red my love violets are blue Then I went far away and you found someone new. I read your letter and I wrote to you roses are red. My love, violets are blue, sugar is sweet, my love, good luck, may God bless you. טוב, את גם יכולה לבוא. מה? איפה אדוננו האפל? הוא אמור להילחם איתנו. פיצוץ! את שומעת?